היה איזה מלוח פה ושם, ועכשיו כתוצאה מעלייה של מי תהום, שהיא תוצאה של סכר תת-קרקעי וסכר על-קרקעי, יש פה עלייה של מי תהום, אז המלוח מוצא לו מקום נוח לחיות, אז הוא כובש נוספים, ואני משער שהוא ימשיך לטפס עוד במעלה הוועדי ויכבוש מה שיוכל, אם לא יעקרו אותו, אבל גם קשה לעקור אותו. מה אנחנו יכולים לעשות עם המלוח הזה? המלוח הוא טוב מאוד למראה, לגמלים, בקר, צון. יש לפעמים שצריך לגמלים, למשל, כמו שהוא כיום, שהוא גדול מאוד, אז הדבר הראשון היה רצוי להכניס פה גמלים שיאכלו חזק מלמעלה, ואז יכולים לבוא בעלי חיים יותר נמוכים ולאכול את השאר. אתה בנית לבד את הסחרים? יש פה סכר אחד, יש סכר אחר שהוא מקום אחר. הסכר ההוא בניתי ועשיתי בו גם סכר תת-קרקעי, ואחר כך התהליכים הם ארוכי טווח, מפני שזה פה לקח בערך 30 שנה עד שזה יגיע למצב כזה. אותי עניין פשוט הנושא הזה של פיתוח מרעה, בייחוד שלא היה פה שום דבר. עכשיו, אותי תמיד מעניין לעשות משהו שיש רק אדמה ושמיים. לא שיש כבר משהו, ואז רבים על זה. אני אומר, פה היה שם רק אדמה ושמיים. זאת אומרת, שהנגב יישאר חשוף כמו שהוא. לפי הידע שמצוי כיום, אפשר לחסות בהחלט את הנגב בירק, ירק שהוא מאכל לבהמות, פינות צל כל 100 מטר, סחרים קטנים עם מעיינות. זאת אומרת, יכול להיות, אין הכרח ש-100 אלף איש ייסעו תמיד לכנרת ויחפשו להם מקומות כל אחד 2 מטר מרובע. אין כמעט תחום חיוני להתיישבות בנגב שלא עסק בו, לא רק במחקר תיאורטי, אלא בניסויים מעשיים בשטח. הוא לא נרתע מכישלונות ומעיכובים בירוקרטיים. כ-40 שנה הוא מנסה לפענח את סודות הנגב והדרכים להפיכו. על מאמץ בלתי פוסק זה בתחום חזונו של בן גוריון ראוי הוא מר יעקב עורב, המכונה בודה, להערכה עמוקה ולפרס בן גוריון. את כל מה שיש לי להגיד אני אגיד בשטח ולא בתוך חדר. בסדר. תודה, שלום, אני אסור.